הכדורסל בעולם השתנה מהותית עם צמיחתם של הכדורסלנים האירופיים, החל מהחלוצים כמו פטרוביץ' דרך דור הזהב עם דרק ועד לימינו עם כל היוקיצ'ים והחבר'ה. כדורסל ב-NBA כל כך השתנה שכבר 7 שנים אין MVP אמריקאים נצח במושגי אמריקה, נצח במושגי כדורסל. גם ביורוליג כישרון רק הולך ומתעצם, רק הולך וגדל, וכל היבשת בכלל יותר ויותר מתחברת לענף הכתום. היום מה שאני עומד לעשות זה לנסות לבנות קבוצת על מכל הזמנים מאירופה של שחקנים טופ שאני חושב שהם הכי טובים מפעם בכדורסל האירופי. 5 פותחת ו5 מחליפים. אני הולך כדורסלית ווייז, אני הולך שכל, אירופה זה שכל, יהיה פה התאמות, יהיה פה מובילי כדור, קלעים וסנטרים, שיהיה היגיון במשחק הזה שנקרא כדורסל. זה מה שאני עומד לעשות פה היום. בואו נתחיל. רגע לפני הקבוצה ההיסטורית, רק להתקן אתכם שהיורובסקט, למי שמקרה לא יודע, הוא קרוב, מתמיד, והוא פה, וכאן, בדאונטאון, עומדים לעלות עוד תכנים לקראת הטורניר, וכמובן בעזרת השם תוך כדי הטורניר עצמו. אלה דברים שעומדים לקרות פה. אתם תוודאו שאתם רשומים לערוץ, שהפעמון מופעל, ככה תדעו שעולה סרטון, ותעשו את זה, יהיה פה כיף, יהיה פה כיף. 5 הפותחת של קבוצת כל הזמנים של אירופה. פוינט גארד של 5 הפותחת שלי, באחד אני עם לוקה דונצ'יץ'. מוביל הכדור של הקבוצה הזו. לא חושב שיהיו טובים ממנו בעמדה הזו. השליטה במשחק של לוקה, השליטה בקצב המשחק, זה משהו שיש רק ואך ורק לא. בכלל, לדעתי ללוקה חסר רק תואר אליפות ו-MVP כדי להיחשב האירופאי כנראה השני הכי גדול בכל הזמנים, לדעתי. מי הראשון? זו כבר דעה שלכם, זה כבר עניין שלכם. זה מה שאני חושב על לוקה. לוקה הוא הפוינט גארד הפותח של 5 שלי. שוטינג גארד ב5 הפותחת, דרזן האגדה, פטרוביץ'. דרזן היה השילוב האידיאלי בין אגרסיביות וקשיחות לבין כלייה רכה וקבלת החלטות נכונה. סוג של דווין בוקר לפני דווין בוקר, ברדלי ביל אם תרצו. אמנם לא במספרים של בוקר וביל, כי אז זה לא היה כל כך פופולרי ונפוץ לקלוע 30 לערב. סוגריים, תשאלו את מייקל. אבל הוא היה באמת מהראשונים עם סגנון כזה שמשלב יד רכה מחצי מרחק ומבחוץ, והגדולה היא לעשות את זה בתקופה שזה לא כל כך היה פופולרי. יתאים בול ליד לוקה למצבי קאץ' אנד שוט, ומעבר לכך דרזן זה פורץ הסכר. הוא היה הראשון שהראה שאירופי יכול להיות לא רק רול פלייר אלא גם שחקן מוביל בליגה הטובה בעולם. זה דרזן. בסמול פורוורד שלי של 5 הפותחת אני עם The Greek Freak, יאניס אנטטוקומפו. יאניס הוא הסמול פורוורד שלי, המחזיק ההגנתי של 5 שלי, שותף האידיאלי של לוקה לאליופים ולעוד כמה מוסרים שיגיעו אחרי זה. שורף את המגרש יחד עם פטרוביץ', הקיר האנושי של 5 הזאת. יאניס זה מפלצת כדורסל ברמות הכי גבוהות, מנטליות ששווה תארים, וכזה שאתה פשוט רוצה בקבוצה שלך. יאניס אנטטוקומפו זה היסטוריה ברמות שאי אפשר לתפוס. ה-MVP האירופי השני אי פעם, כזה שבאמת הביא לבמה כנראה דור האירופאים עם לוקה ויוקיץ' ביחד. MVP פעמיים. יאניס זה מפלצת כדורסל באמת. 4 דרק נוביצקי. כי דרק נוביצקי זה 4 ו4 זה דרק נוביצקי, העמדה על שמו בגדול. האירופי הראשון שהפך ל-MVP ב-NBA, שהיה אשכרה השחקן הכי טוב ב-NBA לעונה מסוימת. האירופי הראשון שהיה השחקן הכי טוב בעולם בעונה ממוצעת. כמה רכות, כמה שכל, כמה רגש במשחק של נוביצקי. היד מחוץ לקשת, הפיידאווי הבלתי עציר, המסירות הגאוניות שלו. דרק נוביצקי ב4 ואין שום אפשרות אחרת. הסנטר של 5 הפותחת שלי, ומי שיגיד אחרת צריך טיפול, כנראה עם אחים של אותו אחד, אני עם ניקולה יוקיץ'. המנוע של 5 הזו, המוסר הכי גדול אי פעם כנראה, וכזה שגם יכול לקלוע 60 בערב נתון. יוביל את הכדור שלי ביחד עם לוקה, ימצא את דרק ופטרוביץ' מחוץ לקשת ל3, ישאיר את יאניס מתחת לסל לבד. ניקולה יוקיץ' הוא שחקן פיט בכל 5 שתהיה, בטח בכדורסל האירופאי, בטח עם הגדולים האלה שלידו. איך אני אוהב את יוקיץ', איזה איש. 5 שנייה, סלש מחליפים איך שתקראו לזה אתם. אנחנו נתחיל, ובאחד שלי, הרכז של 5 השנייה, קוראים לו טוני פארקר. הצרפתי הראשון בקבוצה הזאת, אך לא האחרון. מה שהוא כן היה ראשון, זה האירופי הראשון לזכות ב-MVP של סדרת גמר, וזה בקבוצה שהיה בה טים דנקן. זה הישג מטורף. טוני פארקר זה בד מאדר וכו', שידע לקחת אותך לסל מתי שתרצה. ידע לסיים עם הקרש, לעצור לפלוטר,
לקלוע מעליך בחצי מרחק. השלשה התפתחה עם השנים. לא ממש מנהל מגרש טבעי, אבל עשה את זה מספיק טוב באחת השושלות הגדולות. זריזות, שינויי כיוון, הטיות, קור רוח. והכי חשוב בקבוצה הזו, צנוע מאוד, טוני פארקר, זה המוביל כדור של החמישייה השנייה. מי שיהיה לצידו בגארדים הוא פחה סטויאקוביץ'. אחד הקלעים התיאוריים שעדה הכדורסל, קליי, ריי אלן, כולם לקחו את פז'ה ושדרגו אותו לרמתם. גבוה, רץ על חסימות, נע המון בלי הכדור, מוסיף אלמנטים קבוצתיים חשובים לקבוצה הזו. פז'ה הוא משלים אידיאלי לקבוצה של סופרסטארים, והוא פשוט יהיה שם בצד ושיהיה פנוי, ימסרו לו ויקלע שלשות, והוא גם יעשה דברים חכמים, כי הוא כזה, הוא חכם, זה פז'ה. בשלוש, במחליף של השלוש, בשלוש הוא מחליף, אנחנו עם טוני קוקוץ', אגדה אמיתית, הפוינט פורוורד, האירופי הראשון, כזה ששילב גודל, ראיית משחק וקליעה. היה סיוט של אירופה עד אולימפיאדה 92, שם גורלו ביבשת די נחרץ. הבול סמכו עליו לא מעט שמייקל ופיפן היו מסומנים ברגעים קריטיים. טוני תמיד ידע להגיע לרגע ולענות על הציפיות, עם חוכמת משחק באמת נדירה בזמנו. קוקוץ' זה קלאס, הייתה לו חונניות במשחק, בתנועות, במובמנט. כדורסלית הוא סופר יתאים לי למרקם פה, ידע להשתלב מעולה עם פארקר פז'ה ובעיקר עם שני הגבוהים. הבאים בתור זה קוקוץ', המחליף שלי בסמול פורוורד. בארבע אנחנו עם פאו גסול, וואו, שאני אומר את השם הזה, מה זה עושה לי בגוף? פאו גסול, תקופות. פאו גסול בסיוע היה הפורוורד סנטר הטוב בליגה, מקסימום השני, תלוי אם תשאלו את דווייט האווארד או חבר'ה אחרים. משחק פנים כמעט מושלם, ידע להשתמש בכל 215 סנטימטרים שלו כדי לייצר סל שהיה צריך, שקובי היה צריך. שותף פיק אנד רול מושלם כאן לפארקר, ידע לסיים חזק בצבע או לקלוע מחצי מרחק. גסול, אם אנחנו בענייני יורובסקט, באמת הוביל את דור הזהב של ספרד לזכייה ב3 יורובסקטים, 2 מדליות כסף אולימפיות ו2 אליפויות עולם, כלומר 2 מדליות כסף באליפות עולם, אם זה יתפרש לא נכון. אגדה אמיתית, יודע את העבודה, זהו פאו גסול לארבע שלי. בחמש, יגידו שהוא עוד צעיר, יגידו שהוא באמת לא ברשימה ולא מתקרב בכלל, ויגידו שתארים עוד אין לו. אני עם ויקטור ומבניאמה, באש ובמים. כן, הוא רק בן 21. כן, הייתי יכול לשים את מר גסול, ולאדה דיבאץ, באמת לא חסר, ברוך השם. אבל אתם יודעים במה מדובר פה, אתם יודעים, אתם בדאונטאון יודעים איזה ומבי. עוד לפני עונתו השלישית ב-NBA, זה אחד השחקנים הטובים בעולם. אחד השחקנים השלימים בעולם. יש לו עוד המון על מה לעבוד, זה כן. אבל ההשפעה שלו על מגרש כדורסל זו תופעה שאין שני לה, אין שני לה. שלישי לה יש, אבל שני אין, אוקיי? התקפית, לא היה גובה כזה עם כישרון כזה, ever. הגנתית, הוא יכול להיות השומר הגדול בכל הזמנים, חד וחלק. מוטת ידיים של 2.40, חוכמת משחק נדירה וחוסר פחד. זו החבילה השלמה הגנתית, והתקפית זה דברים שרק הולכים ומשתפרים. הוא גם 2.21, בכיף ככה. בקיצור, ומבי סוגר לי חמישייה שנייה מפחידה, ודי הגיוני שעוד שנתיים, פחות או יותר, ומבי הוא חמישייה ראשונה בדוק. אז בואו נסכם, חמישייה ראשונה. אנחנו עם לוקה דונצ'יץ', דרזן פטרוביץ', יאניס אנטטוקומפו, דרק נוביצקי ויוקיץ'. וואו, חמישייה שנייה, פארקר, סטויאקוביץ', טוני קוקוץ', פאו גסול, ויקטור ומבניאמה. אולי מתישהו אני אנסה להרכיב קבוצה אמריקאית שתתמודד עם הדבר הזה שבניתי פה. אולי לקראת עונת ה-NBA נעשה משהו מעניין כזה. אגב, אם אני בוחר צד לאמן, אני נראה לי כבר בוחר בקבוצה האירופאית. נראה לי פשוט קבוצה מושלמת לעבוד איתה. פשוט מושלמת. בהיבט הכדורסל, בהיבט החוסר אגו, האנשים, שכל, איזה, כמה עוצמות, אשריכם ישראל. כיף שגדלים פה כאלה גדולים, באמת זכות. נסו לכתוב לי, אולי אתם בתגובות איזה חמישייה, אני אגיד את הדבר הזה. לדעתי גם אם תשימו את סטף, מייקל, לברון, דנקן, קיידי ושקיל, לא יודע. אמרתי 6, אז זה נחמד. אמרתי 6. גם החבר'ה האלה יעשו סדרה צמודה מול החבר'ה שלי, מול החבר'ה האירופאים שבניתי פה. ואני גרופית של כל האמריקאים שאמרתי למעלה, ואני עדיין חושב שיהיה מאוד מאוד צמוד. מאוד צמוד. היורובסקט כבר כמעט כאן, ושווה לזכור שלכדורסל האירופי יש חשיבות עצומה בהתפתחות הענף הזה, בגלובליזציה שלו, ברחבי העולם. בדאונטאון יעלו עוד לא מעט תכנים לקראת הטורניר, וכמובן גם תוך כדי הטורניר. סיכומים, הכנות לקראת, הכל, מה לא יהיה פה, רק תוודאו שאתם רשומים לערוץ. הפעמון מופעל, שתדעו מתי יש סרטון, שלא תפספסו כלום, חבל, זה תוכן שווה זהב ידע. זה כוח, ככה אמר ההוא. לייק לסרטון גם מאוד יעזור. אני קדם דויטש, זה דאונטאון. אנחנו נתראה בסרטון הבא. See ya.